סבתא, שאנחנו בפסח 2013. מה יש לך להגיד שאת מכינה קיגל מיוחד בשביל זיו? כן. איזה ריח, יאללה. בשביל זיו המלך, לא סתם. בשביל זיו המלך, ואת גונבת לזיו מהקציצות. מה את מאחלת לנו לשנה, סבתא? מאחלת לכם שנה טובה, הצלחה ללימודים, ושתהיו בריאים ותתחתני מהר. גם את וגם זיסי. סופר, אין מה להגיד עוד. סופר לא צעירה. סופר פשוט ילדה מוצלחת, זה הכל. תפסיקי לצלם אותי כבר. מה? סבתא, תגידי שלום למצלמה. שלום. בחמודה. מצלמה. אני עושה קיגל מצלמה.